פרק י"ז הבונה כמה יבנה ויהי חייו, הבונה כלשהו המסטס והמקב הפטיש ובמצד, הקודח כלשהו חייו, זה הכלל כל העושה מלאכה ומלאכתו מסקיימת בשבוס חייו. רבן שמעון בן גמליאל אומר אף המקב הכורנוס על הסדן בשס מלאכה חייב מפני שהוא מסכן מלאכה בייז החורש כלשהו המנקש אש והמכרסם והמזרד כלשהו. חייב המלקט עצים אם מסכן כלשהן אם להסיק כדי לבשל בהקלה המלקט עשבים אם מסכן כלשהו אם לבמה כמלא פי הגדי כמ הכוסב שתי אוסיוס בין בימינו בין בישמאלו בן משם אחד בין משיני שימוס בן משינ סממנוס בכל אשון חיב אמ רבי יוסי לא כיוו שתי אוסייוס אלא משום ראשם שכך היו חושפין על כרשי המשקן לידע עזר ובן זוגו. אמר רבי, מצינו שם קטן משם גדול. שם משמעון ושמואל, נח מנחור. דן מדניאל, גוד מגדיאל. דלת הכוסב שתי אוסיוס בהלם אחד חייב. כסב בדיו, בסעם, בסקרא, בקומוס, וכאן קנטום, ובכל דבר שהוא רושם, על שני חוסלי זוויוס, ועל שני לוחי פנקוס, והן נהגין זה עם זה, חייב. הכוסב על בשרו, חייב. המשרת על בשרו, רבי אליעזר מחייב, חטס, ורבי יהושע פוטר. ה, hey, כוסב במשכין, במי באבק דרכים. ואבק סוף הסופרים, ובכל דבר שאינו מסקיים, פטור. לאחר ידו, ברגלו, בפיו, ובמרפקו, כסב עוס אחס סמוך לכסב, כסב על גבי כסב, נסכוון לכתוב חייס. וכסב שני זיינין, אחד בארץ ואחד בקורה, כסב על שני חסלי הביס. על שני דפי פנקס, ואין נהגין זה עם זה, פטור. כסב אוס אחס נוטריקון, רבי יהושע בן בסדה מחייב, וחכמים פוטרין, וו הכוסב שתי אוסיוס, בשני הלימוס. אחס שחריס, ואחס בן ארבעים, רבן גמליאל מחייב.